הכנה לשינה. הרבש, מעבר 17, חלק א', 1984. בעניין חשיבות החברים. אם יש לו אהבת חברים ובחינה אהבה, החוק הוא שרוצים לראות דווקא מעלת חברו ולא חסרונו. לכן יוצא, אם הוא רואה איזה חיסרון אצל חברו, סימן הוא לא שהחיסרון הוא אצל חברו, אלא החיסרון הוא אצלו. היינו, שהוא פגע באהבת חברים. לכן הוא רואה החסרונות על חברו. אילה זאת, הוא צריך עכשיו לראות לא שחברו יתקן את עצמו, אלא הוא בעצמו לתיקון הוא צריך. יוצא לנו מהנ"ל, לא שהוא צריך לראות שחברו יקבל תיקון על החסרונות, מה שהוא רואה בחברו, אלא הוא בעצמו צריך תיקון במה שפגם באהבת חברים. וכשיתקן את עצמו, אז יראה רק מעלת חברו ולא חסרונו.